שלט שבעצם הוא בית הספר. אז לפני שאנחנו עוברים לטקס שיש את השלט על מבנה בית הספר, היינו רוצים שאת זה תפתחי קודם. יש פנים רבות לאילן רמון, אליהן נחשפנו לאחר מותו. איש הצבא ואיש המשפחה, איש הספרה ואיש הספה. פעולות שעשה קיבלו בדיעבד משמעות עבור כל אחד מאיתנו. כך החפצים שבחר לקחת איתו לטיסתו האחרונה, וכך דפי היומן בכתב ידו, ששרדו את אסון המעבורת ושוחזרו. כל אדם נותן משמעות לחייו במעשיו. כל אחד כותב את סיפור חייו, על פי הדרך שבה בחר לצעוד. אך ישנם מתי מעט שדרכם האישית מאירה את הדרך לבאים אחריהם. אנו גאים שבית ספרנו יישא את שמו של אילן רמון, האסטרונאוט הישראלי הראשון. לכבוד לנו שתלמידי חטיבת הביניים ביישובנו בחרו לקרוא למוסד החינוכי החשוב הזה חטיבת אילן רמון. ובכך להנציח את זכרו ואת פועלו. אילן רמון מהווה עבורנו מודל לחיקוי בתחום החינוך והתחום האנושי. עבור כולנו הוא דוגמה ומופת, אדם ששילב חזון וביצוע, רצון והגשמה, צניעות וגדלות רוח. תושבי כוכב יאיר, צור יגאל, מחבקים את משפחת רמון. שם אילן רמון מסמל עבורנו יותר מאסטרונאוט הישראלי הראשון. הוא משמש עבורנו כסמל ושאיפה להגיע גבוה, הגשמת חלומותינו מרוחקים ככל שיראו לנו, וקביעת מצוינות בתחומים בהם נעסוק. מחייו של אילן רמון אנו לומדים כי בעזרת כוח רצון, מוטיבציה ושאיפה חזקה להגשים חלום, ניתן להגיע רחוק מאוד. עדי שתלמידי החטיבה הבאים ילמדו על חייו של אילן רמון ונפיקו מדרכו מסר חשוב לחייהם, ויזכרו לנצח את אילן רמון. אני מאמינה שהשם שבחרתם יוביל אתכם למקומות גבוהים, וכל אחד יאיר לנו את אורו, ואני מאחלת לכם המון הצלחה. מאמינה שיש הרבה אתגרים במיזוג, בצמיחה המפתיעה והגדולה הזו ממיזוג בתי הספר השונים, ואני בטוחה שאתם תצעדו לאפיקים חדשים ומרתקים. תודה רבה לכם, אני נפעמת מתהליך הבחירה ומאחלת לכם הצלחה בכל. אני יושבת במרפסת לנגן מנגינות געגוע, או ילד שישתדל להגיע לכאן מהר. ככה אני מבקשת בשקט. והנה הוא מגיע ונוגע, והדביר והאור הוא חורש, כולנו עצרנו נשימה. עקבנו אחריו בין כאן השיגור לחלל, ובכל הקפה והקפה ראינו אותו מדבר. ובזווית העין עמדה דמעת ההתרגשות, הדמעה השקופה, הרי הוא היה האיש הראשון שלנו שהגיע לשם, והיה לנו כוכב שמפזר את האור. כבוד גדול היה לנו הנהגת ההורים, שמשתדלת להיות פעילה בחיי בית הספר, וחלק מאיתנו פעילים פה יותר מאשר כשהם היו תלמידים, להיות שותפים לתהליך של בחירת השם לחטיבה.
לחטיבה אשר בעצם משמשת ראש החץ לחינוך ביישוב, כור ההיתוך האמיתי של המקום הזה. לחטיבה אשר שאיפתה למצוינות לא יודעת גבולות, לא ניתן היה לבחור שם הולם יותר. השם אילן רמול מסמן בעינינו מצוינות, שאיפה לפסגה, ואף השמיים אינם הגבול. מי ייתן ונתברך בשם, כשם שמשפחת רמון תתברך בהישגינו, ובנו הנושאים את השם, ושנהיה ראויים האחד לשני. אילן רמון. מול אורו של הירח מתנשא אילן צחור, שמאיר את שביל הבית ומביט בו מאחור. על אורו של הירח גם אורו של האילן. צל עליו אינו גובע בכוכב של נעוריו. מדינת החורף אינה יודעת להשתיק את פריחתך. חלומות שכבר הגשמת, זר זרעים של אהבה. במסע אל הירח ידעת חלומך. מבטך לי אש יוקדת, זריחת האור לאדמה. חיוך ניסה בבית, מואר בתבונתך. מה יפים שבילי חייך? צמרות של גאווה. או ילד עבר זמן, נסעת לחפש רחוק מכאן, ואני מחכה לך.